היום אנחנו מתקינים פרקט עץ בפישבון. אנחנו קיצרנו פה את המשקופים בשביל שנוכל להיכנס עם הפרקט מתחת, שיהיה יותר אסתטי. יש פה פלטה עם שן לצד ימין, שן לצד שמאל, זה מה שמאחד לנו את הפישבון משאר הפרקטים. חץ הולך, חץ חוזר, אחרי זה אנחנו נעשה פה את המשולש, כמובן אנחנו נגיע פה לקצה, גימור של סף אלומיניום, הדלת כבר מקוצרת, הכל מוכן, פאנלים עקרנו כמו שאתם רואים, על זה יבוא פאנל פולימרי, לא פאנל על פאנל. ניתן לראות במשקוף הזה איך קיצרנו אותו ונכנסנו עם הפרקט מתחת. אנחנו שמים דגש על שירות, מקצועיות, אמינות כמובן, שנים בתחום, פרויקטים עם קבלנים גדולים, חברות ביטחוניות. משתדלים להיות אנשים ישרים, אנשים טובים ולהיות מקצועיים. בעזרת השם יתברך, אנחנו כלום. ולמה דווקא פישבון? כמו שאת רואה, בית כזה אנחנו מרגישים פה בריביירה הצרפתית. נותן לוק אירופאי, כמובן מי שאוהב. אפשר גם לעשות פרקט עץ רגיל, לא חייב פישבון, יש שברון, יש למינציות, יש עצים. אנחנו כמובן מתמחים בהכל. כמו שאתם רואים, יש לנו פה בחולצה פרקט בשטיח ישיר, מספר טלפון, יש לנו אתר אינטרנט. ניתן להגיע לבית הלקוח עם קטלוגים, עם מגוון דוגמאות, ניתן להתרשם באתר מעבודות, לקוחות ממליצים, ועיניכם הרואות את התוצאה.